יום הולדת, זה לא צ'יקה הכלבה. בכלל אני רואה את הביקורות, מה יגידו בביקורות? רינת זליג, עונה 3, עונה מאוד יבשה. כל העונה, הגיבורה, הייתה באספות הורים וקיבלה כביסה. והדמויות בכלל לא מפותחות. עכשיו אני אומרת, למה להגיד לא מפותחות? אתם יודעים שהשבוע בדיוק, הבן שלי אמר, אמא, היום המורה שאלה שאלה בכיתה ורק אני הצבעתי. כפרה עליך, מה שאלה המורה? שאלה, מי לא הכין שיעורים? אבל אתם יודעים, מה שהכי הייתי רוצה, שיהיה איזשהו טוויסט בעלילה, שיגלו שהגיבורה הראשית היא לא סתם עקרת בית יבשה. שיגלו שהיא איזו סוכנת חשאית סקסית כזאת, ככה עם הגוף והשיער ועיניים כחולות. עכשיו, יש לי מודעות, אני יודעת שעיניים כחולות אין לי, אבל בכל זאת, שתדעו לכם, אני יצאתי מקריית אתא, וקריית אתא יצא ממני, ואני באמת, אני מפסון עכשיו, וקוש עליהם אימא של מי שחושב אחרת. שימו לב, לבנה קופלי. כמה חיידקים יש פה על רייסטר. זהו. אז אני ברחתי קצת מהשיעורים, ויש לי תירוץ מצוין, כי תכף אני אספר. אני אספתי חומרים פשוט בבית חולים באמצע הקורס כזה. אז, ואני מאוד אוהבת את איטליה, למעשה אני נוסעת מדי פעם, אני נורא אוהבת באיטליה לקנות תחתונים שחורים סקסיים, עם חלק עליון, חלק תחתון, אותו דבר. מה לעשות, הטיול הבא שלי זה בעוד 12. ותכננתי את הטיול הזה כבר חצי שנה מראש. אני מתכננת ואני צוחק, ואני מגיעה הביתה 5 פעמים. אחרי השני, אני מתעלפת, מתמוטטת, נופלת. רק אחרי הפעם החמישית, הבנתי שכדאי שאני אזמין אמבולנס. ואז מגיע האמבולנס. עכשיו, לפני האמבולנס, אני ניסיתי לשתות מרק, אבל זה נשפך פה, ונשפך פה, ונפלו כל הדפים, ואני מוצאת את האמבולנס מגיע תוך 5 דקות. וכל המרק מסריח עליי, כל הדברים כאלה רגילים. ו4 בצוות כוננות מכניסים אותי בזריזות רבה, נועלים את הדלת שלי ונכנסים ואומרים מהר, דחוף וזה, אק"ג פה, בכל מקום. ואני מגיעה לבית חולים כשאני רועדת מפחד מרגיעה.